לפני כמעט 14 שנה, בערב אחד קיבלתי טלפון מראש מועצת נחל סורק, אלי אסקוזידו, שפנה אליי וסיפר לי שמחפשים ראש לאולפנה בחפץ חיים, אולפנה צביה. ולמעשה הקשר הראשוני נוצר בדרכו ודרך הרב נוימן שהמליץ לו עליי, ומאז דרכנו הולכות ביחד, מצטלבות. כשהגעתי לפה, שאלתי מי זה שמחזיק את המקום, מי מנהל אותו. אמרו לי מישהי בשם אתי פלדהיים. כשנפגשנו, הייתי מלא התפעלות, כיוון שהיא הייתה נחושה בדעתה שהמקום הזה לא ייסגר. חרב הסגירה אימה מלמעלה, היא הייתה נחושה בדעתה, בנחישות בלתי רגילה, שהמקום הזה חייב להמשיך להתקיים. בשנים הראשונות שהיינו פה, היה צריך לפתח את האמון הבסיסי בין הבנות וההורים לבין האולפנה, כדי שיכירו בנו ככתובת מספר אחת, המקום שהבנות שלהם יכולות להתקדם ולהצליח. ותמיד ששואלים את אתי, כמה ילדים יש לך? יונה, 5 בנים, 564 בנות ועוד נכדה. כי באמת הבנות של האולפנה הן מבחינתן כמו הבנות האישיות שלה, והדבר הזה באמת מעיד על קשר משפחתי עמוק ועל נכונות לתת מעצמה לטובת המקום. היא בעצם שמרה על הגחלת כל השנים הללו. אתי מתאפיינת בשילוב מיוחד של נחישות ורגישות. שני הדברים האלה גם יחד אצל אתי. מצד אחד לא מוותרת לאף תלמידה, מצד שני היא לא מוותרת על אף תלמידה. היא מנחילה את זה לבנות ולצוות שעומד כאן לרשותנו, עושה עבודת קודש מצוינת בהדרכתה של אתי. מעבירה לבנות מסר של מצוינות, של שאיפה לשלמות, של רצון להצליח, יכולת להצליח. תאמיני בעצמך כי את מסוגלת לעוד דברים שאולי את לא יודעת, אבל תאמיני בעצמך. זה היא מעבירה גם לצוות המורות וגם לתלמידות שלנו. מה שאתי משאירה ומנחילה לבנות וגם למורות, הנושא של שאיפה למצוינות, שאיפה לעשות את הדברים בצורה הכי טובה, מהפרטים הגדולים עד הפרטים הכי קטנים, וכל דבר ועניין שהן עושות. הבנות קולטות את זה ומפנימות את זה, וברוך השם זכינו באמת לשגשג ולהצליח, הפכנו לאבן שואבת בכל יישובי האזור. אולפנה מתאפיינת בכך שהיא אולפנה משפחתית. למעלה משליש הבנות באולפנה, אחיות ביניהן או אחיות של תלמידות בוגרות. הדבר הזה מעיד במידה רבה על האמון שהבנות וגם ההורים רואים בנו כתובת נכונה ואמיתית וטובה כדי לקדם את הבנות. אולפנה צומחת, בצמיחה מתמדת כל השנים, לכל אורך הדרך, גם בכמות וגם באיכות. יש פסוק שאנחנו נוהגים להגיד אותו בנוכחות אתי, שיא סביב עיניי חורי, כולם נקבצו באולך. הדבר הזה מתגשם באמת יום אחרי יום, שנה אחרי שנה, הרבה מאוד בזכות אתי והצוות שעובד יחד איתנו באולפנה מזה שנים. היום אנחנו זוכים לאמון הרב הזה, ואנחנו ברוך השם זוכים לתלמידות רבות מכל האזור, שמגיעות לכאן ורואות במקום הזה כתובת אמיתית, להצלחה, להתקדמות, לפריחה, להגשים חלומות אישיים ולהיות הכי טובים שיש. אני מאמין בבנות ובצוות ובהנהגה של האולפנה שידעו להוביל את האולפנה לשנים טובות בהמשך ולא יצרו את הצמיחה הזאת, כי פשוט, כמו שאמרנו, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק.